סנחין, פרק ג', משנה האחרונה של הפרק. אומרת המשנה, תדע לך, גדול עוון הדיבור יותר מאשר מעשה בפועל. למה? הרי אדם שאנס או פיתה אישה, עשה בפועל מעשה, משלם לאבי הנערה 50 כסף. כך כתוב בתורה, פרשת כי תצא. ואילו אדם שמוציא שם רע על נערת ישראל, אומרת התורה, וענשו אותו 100 כסף, ונתנו לאבי הנערה כי הוציא שם רע בתורת ישראל וכו' וכו'. כמו שכתוב בפרשת, שתיים כתובים בפרשת כי תצא. הלמדת שהדיבור יותר חמור מאשר המעשה. זה אנס או פיתה אישה, אתה אומר משלם 50 כסף. זה רק דיבר עליה, משלם 100 כסף. עד כדי כך, ויתרה מזאת כתוב ויסרו אותו, אומרים חז"ל שנותנים לו גם מלכות. עד כדי כך, גם 100 כסף, גם מלכות. ואילו אחד שאנס או פיתה, אין לו את העונש הגדול הזה. והמשנה מביאה לזה ראיה מפרשת השבוע שלנו. כתוב הפסוק, ויוציאו דיבת הארץ אשר תראו אותה אל בני ישראל. עם ישראל לא זכה להיכנס לארץ ישר בצאתה עם מצרים כמו שהיה אמור להיות. ולמה? בגלל שהוציאו דיבה על הארץ. תראה כמה חמור עוון הדיבור. בעוון לשון הרע, עם ישראל נשאר עוד 40 שנה במדבר. איך רואים את זה? כתוב בפסוק, וינסו אותי זה 10 פעמים. מה זה זה? עיקר הדגש זה על מה שהיה פה עכשיו, אומר הרמב״ם, שם בפירוש המשנה, על מה שכתוב, היוציאו דיבת הארץ, שתראו אותה, עם ישראל הוציא דיבה על הארץ, ארץ אוכלת יושביה היא, וכו' וכו'. וזה דבר פלא פלאים, הייתכן דבר כזה, עם ישראל, עם סגולה, עבר את קריאת ים סוף, ראה את מתן תורה, וירד לאמן וכו' וכו'. איך ייתכן שפתאום עם ישראל מוציא דיבה על הארץ? מה פשט הדברים פה? זו שאלה רצינית שמקשה אותה החפץ חיים. יש לו ספר שנקרא שמירת הלשון בחלק ב' פרק י"ט. הוא מדבר על פרשת השבוע שלנו, והוא אומר שאלה, צריך להבין מה הולך פה. הייתכן דבר כזה שעם ישראל במדרגה כזאת נשגבה, פתאום הוציאו דיבה על הארץ, מה סדר הדברים שיש פה? לפני שנדבר על הנקודה הזאת, אני רוצה קודם כל להדגיש, תראו עד כמה חמור מעלת הדיבור. שבוע שעבר זה דבר שמקשר אותנו גם לפרשת בעלותיך. כמו שרשי כותב, למה נשמחה פרשת בעלותיך לפרשת שלך לך, רשי מביא שמה את מעשה מרים למעשה המרגלים, כדי לומר לך שראו מה שקרה למרים ולא לקחו מוסר. אבל צריך להבין מה הפירוש. למה שיקחו מוסר בכלל? היא דיברה על משה רבנו, על בן אדם. הם על מה דיברו? על הארץ. אז מה פתאום שעם ישראל, מה פתאום שהמרגלים ייקחו מוסר? אלא תדע לך שברגע שהיא דיברה, ברגע שהם מדברים על הארץ, זה לא שהם מדברים על הארץ, על דבר דומם. הם מדברים על בורא עולם, מצוין. אם הקדוש ברוך הוא אומר, תודה רבה. אם הקדוש ברוך הוא אומר ארץ, טובה הארץ מאוד מאוד. אם הקדוש ברוך הוא אומר שהביא לנו ארץ זבת חלב ודבש, אתם מסוגלים לומר לא ככה? אז אם מרים שדיברה על בן אדם, כך קרה לה, אתם שמדברים על מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה. גמרא מוסגר, רוצה להגיד לכם חידוש נפלא שאמר רבי יוסף חיים קופשיץ, הקדוש ברוך הוא יהיה חמם וטוב ושוטיו הנעימים. אומר שאלה פלא פלאים, מרים הנביאה, דיברנו שבוע שעבר, מה היא זכתה? בזכות ששמרה על משה רבנו. אמרנו שהיא זכתה פי 500, זוכרים את החשבון? משה רבנו, מרים הנביאה חיכתה לו על שפת הנהר, על שפת הים סוף, כמו שכתוב, את הצו אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. בזכות זה זכתה שכל עם ישראל חיכו לה. אז מקשה רבי שמחה עם קופץ, אומר, אני לא מבין, זה זכות, איזה פדיחות זה עכשיו, איזה בושות. כולם מה מדברים? למה לא נוסעים? בגלל מרים הנביאה. כולם מדברים עליה עכשיו. כולם מקבלים את הדיווח שהיא מגללה מחכים, וכולם אומרים, יאללה, חבל שדיברה, חבל שזה, וכולם, איך שנקרא עכשיו, היא החדשות בעם ישראל. אז איזה זכות זה? האדם לא רוצה שידברו עליו. יש תפילה של הבן איש חי שלא נהיה דיבור בין בני האדם, שלא ידברו עלינו אנשים. צריך האדם לא, שלא ידברו עליו אנשים. האדם לא רוצה שכולם מדברים עליו, לא נעים לו מהדבר הזה. אז איך ייתכן שזה שכר למרים הנביאה? לכאורה זה בדיוק להפך. אלא הוא הסביר שהשכר הגדול זה שבזכותה עד היום נזהרים מלשון הרע. שווה שדברו עליה, אבל כולם עכשיו בזכותה ידעו, תראה מה זה. היא דיברה על משה רבנו, אח שלה, היא גידלה אותו, הוא בטח מחלה, מה זה בטח? ודאי שמחלה, בכלל לא השגיח על מה שעשתה לו, כמו שהתורה כותבת מפורש, והאיש משה ענב מאוד. כל זה כבר הערכנו שבוע שעבר, לא נחזור על הדברים שוב, אבל זה הנקודה שעם ישראל לקח מוסר השכל גדול מאוד למשך שנים על גבי שנים, עד היום, 3,374 שנים עבר ממעשה מרים הנביאה, ועד היום
עד היום אנחנו לומדים מוסר השכל ממרים הנביאה, לזכור, כמו שהתורה אומרת, זכור את אשר עשה, אשר לוקח למרים בדרך, תתחם ממצרים וכו'. אז לכן זה שכר גדול למרים שבזכותה עד היום נזהרים מהדיבור. בכל אופן, רבותיי, לענייננו, ראו המרגלים מה שקרה למרים ולא לקחו מוסר. אנחנו רואים כמה חמור הדיבור של האדם. מצד שני, גם תראה מידה הפוכה, שאדם נזהר בדיבור, כמו שכתוב בגרא, גאון מוילנה כותב באיגרת, זו אדם שנמנע מלדבר, כל דקה כל שנייה שחוסם פיו, כל רגע שחוסם פיו מלדבר, הוא אומר, זוכה לדברים נשגבים שאין כל מלאך ובריאה יכולים לשער ולתאר. הבן ישחיים מספר, יש ספר נפלאים מעשיך, ספר ידוע, שם הבן ישחיים, הספר שערך אותו הרב חזן, הביא את כל הסיפורים שיש בבן ישחי, בספריו הנרחבים, דיקט הכל לספר אחד, וקרא לו בשם נפלאים מעשיך, אבל כל שם הסיפורים של מורנו הבן ישחי, אז הוא מביא סיפור פלא פלאים, ממש בהתחלה זה נמצא, כמדומה לי הסיפור השלישי או הסיפור השני, ממש בתחילת הספר, הוא אומר סיפור נפלא מאוד, כשתבינו עד כמה חמור הדיבור, הוא אומר היה איזה אחד, קראו לו בוא נגיד בשם ראובן, ראובן הזה היה גדול מאוד בעסקים, גדול מאוד בעושר וכבוד, והנה לימים התהפך גלגלו, ונפלה המזל שלו, ומסכן התחיל לדרדר בעסקים מיום ליום יורד ויורד. היה עד כי כך שהיה חייב כבר הלוואות, אמר ראובן, למי אני אפנה, אנה אלך לקחת הלוואות. ואז נפל ברעיונו דבר כזה, אומר, היה לי שתי חברים, שמעון ולוי, אלה פינקתי אותם כל החיים שלי, אז אני אלך אליהם עכשיו, עכשיו זה הזמן לקבל מהם בחזרה, אה? טוב, עכשיו אמר, זה הזמן עכשיו לקבל מהם תמורה על מה שעשיתי להם עד היום. הלך לשמעון, דופק לו בדלת, אין קול ואין עונה ואין קשב, שום דבר. אמר, יא חביבי, בטח באתי ביום לא טוב. אולי הוא הלך לעסקים, הלך לפה, הלך לשם. חיכה קצת ליד הדלת שלו. לא, אין קול ואין עונה. אמר, יאללה, כפרת עוונות. חזר לביתו בפחי נפש. אמר, טוב, יש את לוי, נלך ללוי. הלך ללוי, לוי אומר לו, מה אתה רוצה? אמרנו, אני רוצה הלוואה. אמרנו, מי אתה בכלל? לא מכיר אותך בכלל. מאיפה באת? איפה ראיתי אותך? לא יודע מי זה בכלל. אתה שמך רובן? לא מכיר מכילה. אין לי חברים רובן. קיצור, אומר הבן ישחי, האדם הזה חזר לביתו פי כמה יותר עצוב ממה שהיה לפני זה. פגש אותו חברו, אמרו, אני לא מבין אותך. הרי שתינו נתנו לך, שמעון לא נתן לך ולוי לא נתן לך. למה כעת אתה בהרבה יותר עצוב ממה שהיית לפני כן? למה אצל שמעון לא היית כל כך עצוב, עכשיו אתה כל כך... הרי שתינו נתנו לך שורה תחתונה, מזה לא יצא שום דבר, ומזה לא יצא שום דבר. אז מה היי, למה עכשיו אתה עצוב יותר ממה שחזרת מביתו של שמעון? נגיד לך את האמת, עזוב, לא נתן שלא ייתן. אבל למה ככה הוא מדבר? אומר הבן ישחיים, פה תלמד כמה חמור הדיבור שאדם מדבר, אל תיתן בסדר. אבל כשאתה מדבר, אתה אומר לו, מכיר אותך, כופר בטובה, אומר הבן ישחיים, הונאת דברים, זה דבר חמור ביותר, ש... נשאר בליבו של האדם, וזה דבר שמצער את האדם פי כמה מאשר בפועל לא נתת. דבר שאדם מדבר, קשה מאוד להחזיר אותו. לכן רבותיי, צריך מאוד להיזהר בנושא הזה, וזה יסוד גדול בעבודת השם. הגמרא מספרת במסכת עבודה זרה, דף י"ט עמוד ב', רבי אלכסנדרי היה הולך בשוק ומכריז, מי רוצה חיים, מי רוצה חיים. כולם באו, אמרו, אנחנו רוצים חיים. אמר להם, מי האיש שחפץ חיים, אוהב, הנה, נצור לשונך מרע. מה הפירוש? מה כולם באו אליו? מה חשבו כולם? אומר רבי חפץ חיים, או בטוחים שתן להם איזה תרופה, איזה משהו. אומר להם, לא תרופה, זה התרופה, חביבי. מהאיש החפץ חיים, אוהב אם נראות טוב, התשובה היא נצור לשונך מרע. ברגע שהאדם ישמור את פיו ולשונו, אז יזכה להישמר מצרות נפשו. כמו שכתוב, מוות וחיים ביד הלשון. אדם יכול בפה של השם ישמור, להפסיד את כל ימי חיי. לפעמים בדבר קטן, קצת בלי שימת לב, אתה יכול לשים לב. להתבונן למה שאמרת, מה שעשית, ותראה השם ישמור ויציל שהפסדת את עולמך. ולכן, עד רבה, צריך האדם לדעת, לשמור על פיו, זה המוסר השכל הגדול שלוקחים מהפרשה. רבותיי, הנקודה הזאת של על הדיבור, על הפה של האדם, יש יסוד שחצי לדבר עליו עכשיו, לא עניין לשון הרע, זה כבר שבוע שעבר דיברנו בזה, יש יסוד גדול מאוד בעבודת השם, שזה א' ב' של הצלחה בעבודת השם. וגם זה יקשר אותנו לפרשת השבוע שלנו, כמו שפתחתי בשאלה של החפץ חיים, ששואל, הייתכן כדבר הזה שעם ישראל הגיע למצב כזה שאמרו, איך כתוב הפסוק, ואנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם כי חזק הוא ממנו, כותב רש"י, כביכול כלפי הקדוש ברוך הוא אמרו את זה, שהוא לא יכול לקחת את כליו משם, השם ישמור ויציק, כלומר, אמרו כביכול ש...
המלכים של ארץ קנען יותר חזקים מבורא עולם, עד כדי כך איך הגיעו לכזו מצב, לכזו דרגה של כפירה, לא יאומן כי יסופר. מה הפשט בדברי התורה בדבר הזה? מה הפשט במה שעם ישראל אמרו? אז אומר חפץ חיים, יסוד גדול שעליו נעריך בעזרת השם יתברך, לפי הזמן והעניין, וזה א' ב' של החיים של היהודי. צריך לדעת שכל בן אדם שעושה מצווה, יהיה איזה מצווה שיהיה, כל דבר אהוב וחביב לקדוש ברוך הוא מאוד, בכל דבר ודבר. אפילו אדם חושב, אני לא מספיק צדיק לקיים כך וכך דברים, איך אמר לי מישהו השבוע, מה, לא יודע מה יעשו לי בשבת, למה אתה מדבר ככה? אמר, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני, אין לי אישה, אין לי ילדים, ואני עובד כל היום, קובע עיתים לתורה, 3-4 שעות ביום. מה, הקדוש ברוך הוא יבוא אליי בטענות, מה, למה לא למדת כל היום, וזה, מה יהיה לי בשמיים, תגיד לי? כך הוא אמר לי, מה יהיה איתי? מה, אתה יודע, אתה צריך לדעת משהו אחד, יש תשובה על בעקבות משה, בחלק יורד דעה, חלק ד', סימן למד וב עוד ה'. אומר הרב, צריך לדעת יסוד בחיים, שהאדם מצווה לקבוע עיתים לתורה, בבוקר ובערב. בשאר היום, הוא יכול לעשות כל מיני דברים, אם זה יצוח פרנסתו, אפילו לא יצוח פרנסתו, העיקר שיצא לו הנאה מזה, כן? שיצא לו משהו מזה. לא סתם ישתעמם בבית, כי השעמום מביא לידי חטא. ברגע שהאדם עשה ככה, אין לו שום עבירה. כמובן, ככל שירבה יותר בתורה, מרבה תורה, מרבה חיים. כל שמצווה שהוא עושה, זוכה, קונה לו מלאך, כמו שהמשנה אומרת, קונה לו סנגור אחד. כל מצווה שאדם עושה זה עולמות מרוויח בעולם העליון. אין עין יכולה לשער ולתאר מה שהאדם זוכה בכל מצווה קלה שיש. אם אנחנו רואים שיש מצוות שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, וכמה שכר גדול יש לו לכל מצוות קטנות שאדם עושה, על אחת כמה וכמה בעולם העליון, כמו שהמשנה כותבת, טובה קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. אין ספק שכל מיני שאדם יוסיף יותר, זה דבר גדול מאוד. השאלה היא אם יתבעו אותו כמו שהוא חשב, שיתבעו אותו בשביל מה שהוא עבד במשך היום. לא כל אחד, הרמב״ם כותב, מי שחשקה נפשו בתורה, לזכות לכתרה של תורה, זה אחד שמנצל כל ימי חייו לתורה או למצוות ולמעשים טובים. לא כל אחד בר אחי, לא כל אחד זכה לדרגה כזאת, ולא כל אחד, הכוחות שלו ככה. אין תביעה לבן אדם, למה לא היית ככה? כמה שכן, אחד שיכול, אדרבה, למה לא? חבל, אתה יכול להפסיד. אבל צריך לדעת, שלא יתבעו מהבן אדם, למה, אם עשית קביעת עיתים לתורה בבוקר ובערב, קבעת עיתים לתורה, לא קריאת שמה. הלכה לא כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו רבי יוחנן, שמע משום רבי שמעון בר יוחאי מסכת מנחות, שאם קרא אדם קריאת שמה בבוקר ובערב, יצא בזה ידי חובה. הלכה לא כך, אומר הרמב״ם, חייב אדם לקבוע עיתים בלילה ועיתים ביום ללימוד התורה. ברגע שדוגמה הוא עושה שעה בבוקר, שעה בלילה, במוסאי, וכן על זה הדרך, אז הוא צריך לדעת להיות רגוע, הכל בסדר. כמובן, אמרתי, מי שיכול להוסיף, עד רבה, עיקר שלא יהיה משועמם, אחד שעובד, אפילו הוא עשיר, רוצה עוד כסף, רוצה עוד עולם הזה. בסדר, אין עליו שום תביעה, יש לו הפסד שלו שהוא לא מרוויח עוד לעולם העליון, מה יצא לו מכל הכסף הזה, אבל לא משנה. בכל אופן, איך אומר שלמה המלך, אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים כי הכל אבל, הביא את כל ענייני העולם הזה. הכל, איך כתוב שם, ועזבו לאחרים חילם, שום דבר אדם לא לוקח איתו ביחד, אז מה יצא לך מאוד, יש לך כבר מספיק, מה צריך עוד, אבל לא משנה. בעיקרון, מצד ההלכה, מצד הדין, אומר האגרות, משה שם הוא מעריך בתשובה, שהאדם לא יתבע על זה, כי העיקר, אם קבעת עיתים לתורה, ולא ישבת בתל, הכוונה לא משועמם. אבל אחד דוגמה שנח לצורך הנאה שיש לו, רוצה לאזור כוחות, וכן על זה הדרך, בסדר גמור, לכן אותו אחד שחשב, מה יעשו לי, השם ישמור, זה לא נכון רבותיי. צריך אשריך ואשר חלקך שאתה קובע עיתים לתורה יום ולילה, אשריך וטוב חלקך, כל הכבוד לך. זה דבר גדול מאוד. אבל לפעמים האדם חושב, זה צערה נותן לאדם לחשוב, שאתה לא מספיק צדיק, לא שווה מה שאתה עושה, וזה, רבותיי, זה ההרס הגדול מאוד. זה יסוד העץ צערה שמגיע לאדם, אומר לו, מה יעזור המצווה שאתה עושה, מצווה פחות, מצווה יותר, זה לא נכון. וזה הטעות שהייתה אצל המרגלים, כמובן לפי דרגתם, צריך לדעת, אנחנו מדברים כאן על דור דעה, זה לא דברים שאנחנו יכולים להבין, אבל כך אומר החפץ חיים, הוא אומר שהטעות שהייתה למרגלים, זה טעות שנמצאת אצל כל בן אדם ובן אדם, ואצל כל אחד זה יכול לקרות. שאלנו שאלה בתחילת השיעור ששואל החפץ חיים, הייתכן שעם ישראל, כל המרגלים, חוץ מיהושע וכלב, טעו בדבר הזה ואמרו ארץ אוכלת יושבי האי, אמרו שאלון, איך כתוב שמה? אמרו איך נעלה וירשנו אותה, כי חזקו ממנו, איך ייתכן שהגיעו לכדי מדרגה? עכשיו מה שאלנו מקודם. אומר חפץ חיים, אני אסביר לכם בדיוק מה הולך פה. עם ישראל ידע שארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו אותה.
אבל מה, הם אמרו, אנחנו לא מספיק צדיקים שנקבל את ארץ ישראל, ולכן הוציאו דיבה על הארץ. זאת אומרת שהיה פה שתי נקודות. דבר ראשון, הוציאו דיבה על הארץ מחמד שאמרו, לא ייתכן שאנחנו נזכה לכזאת ארץ. לא ייתכן, ארץ כל כך טובה, לא ייתכן שאנחנו נזכה בה מאחר ואנחנו לא מספיק צדיקים. והם ידעו כבר שמשה רבנו לא ייכנס איתם ביחד, בגלל שמשה רבנו, כמו שכתוב אצל אלדד ומדד שקראנו שבוע שעבר, שאלדד ומדד הם תמבים במחנה, מה הם אמרו? משה מת ויהושע מכניס. רק יהושע הכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אפילו שעדיין משה רבנו לא חטא, אבל הם כבר ניבאו לעתיד מה שאמור להיות. ומאחר שכן, הרגישו המרגלים שאין להם את הזכות לזכות בכניסה לארץ ישראל. זוהי טעות אחת שהייתה להם. וזה מה שיהושע וכלב, ויעס כלב את כל העם. אומר שהמראה שהשתיק את כולם ואמר להם כלום, רק זה מה שעשה לכם בן עמרם, הרי קרא לכם את הים, הוריד לכם את המן. מה הפירוש? מסביר שם החפץ חיים שהפשטו, הרי גם במן וגם בקריאת ים סוף, לא כולם היו צדיקים, לא כולם היו ראויים לקריאת ים סוף. כתוב פסל מיכה עבר איתם ביחד, במן היה והינצו אנשים במחנה, היה שם את נדב והביאו, לא סליחה את, איך קראו להם? נדן, דתן ואווירה, יפה מאוד. בקיצור, היה כאלה שלא היו ראויים. בתכלס, שורה תחתונה, כולם קיבלו. למה? אמרו יהושע וכלב, אך בהשם אל תמרודו. העיקר שאל תכפרו בבורא עולם. העיקר שתאמינו בקדוש ברוך הוא. בסדר, יש לך מצווה פחות, מצווה יותר. כמובן שכל מצווה עדיין מקבל לשכר בשמיים. אבל זה לא סיבה לחשוב שמה שאתה עשה זה לא ראוי לך. הקדוש ברוך הוא הבטיח לתת לכם את ארץ ישראל, אתם תקבלו את ארץ ישראל, אל תדאגו. ולכן יהושע וכלב השתיקו את עם ישראל. זו הדבר הראשון שהיה לעם ישראל. דבר שני, אחרי שהשתיקו אותם, אמרו אם ככה, מה עכשיו, עץ הרע אומר להם, לא, אבל זה ארץ לא טובה. ארץ אוכלת יושבי ההיא וכו'. ועל זה יהושע וכלב אמרו, מה פתאום, טובה הארץ מאוד מאוד. אני חוזר לענייננו, אומר חפץ חיים ששתי הטעויות האלה יכולות להיות אצל כל אחד. לפעמים באדם אומר לך, שמע, אני אין סיכוי שנזכה לגן עדן, איפה אני, לכן הוא מתייאש מראש. זה לא נכון. כל מצווה שתעשה, יש לך את הזכות ואת האופציה ואת האופנים לזכות לגן עדן, וככל שתעשה יותר מצוות, תזכה לגן עדן יותר עליון, תזכה לשכר בהרבה יותר גדול. ודבר שני, לפעמים אדם אומר, לא, אתה יודע מה, ידקדקו איתי על כל מצווה שאני עושה, על כל דבר, למה עשיתי ככה ולמה עשיתי ככה, כמו שעם ישראל אמר, ארץ אוכלת יושבי ההיא וכו', כשאדם מרגיש שאתה מסיר לו את הטענה שהוא כן ראוי לקבל, אז הוא מתחיל לחפש דברים אחרים, לא, אבל זה לא טוב, כי זה קשה מאוד לקיים את המצוות, וכן על זה הדרך. וגם על זה אמרו יהושע וכלב, תדע לך, טובה הארץ, מאוד מאוד אומר חפץ חיים, צריך לדעת, שגם אם אתה עשית כל מיני עבירות, עדיין כל מצווה שאתה עושה דבר גדול מאוד לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הביא לך גם את האופציה לחזור בתשובה ולחזור בחזרה למסילה העולה בית כל. ולכן מוריי ורבותיי, נדבר על היסוד הזה של כל דבר ודבר לתלות הביטחון בקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב ליראיו. בדיוק היום סיפר לי יהודי אחד סיפור פלא פלאים. אמר, תראה מה זה, שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, איך הקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. הוא מספר שהייתה איזה כלה אחת שביקשה מאבא שלה כיסא כלה לחתונה. אבא שלה אמר, תשמעי טוב, מצב על הפנים, מה אני אגיד לך, בקושי את המנות אני יכול לשלם, איזה כיסא כלה ואיזה בטיח, שום דבר, תסתדרי מה שיש. היא בכתה, אבל החברות יבואו, יראו אותי ככה, קהלה כזאת, היא יושבת ככה. לא, לא נעים לה, לא יכלה לסבול את זה, לא יכלה לקבל את מה שאבא שלה אומר. אבל אין כסף, מה תעשה? התחילה לבכות, לבכות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעזור לי. לאבא אין כסף, מי ייתן לי, אם אני אעשה שנורר עכשיו בשביל כיסא קלה? לא נעים, השם, רק אתה יכול לעזור לי. ובכתה, בכתה לקדוש ברוך הוא. יהיה היום החתונה, ושום דבר, חביבי, עדיין לא הגיע ישועה. עוד כמה דקות, החופה הולכת לכיוון האולם, אבל עדיין היא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הכל יכול לעשות. רבותיי, היא מגיעה לחתונה והיא רואה כיסא קלה מפואר נמצא באולם. פלא פלאים, מאיפה זה הגיע? מה מתברר? היה עוד חתונה אחת באולם העליון, היה שם שתי אולמות, והעשיר שהזמין את האולם העליון אמר שהוא רוצה את הכיסא קלה הכי מפואר שיש. זה שעשה את הכיסא קלה בטעות, עשה את זה בקומה התחתונה. קומה התחתונה. עכשיו, על המזל של הקלה הזאת, שהחתונה שלה הייתה לפני השקיעה ושל ההוא למעלה, היה אחרי רבנו תם. אולי זה היה חסיד סטמר, אני לא יודע בדיוק מה, אבל זה היה אחרי רבנו תם, קבעו את זמן החופה. עכשיו, כאשר היא הגיעה לחתונה, היא רואה כיסא קלה, השתבח שמולד, יושבת מבסוטית, התחילו את החופה, הכל היה בסדר גמור, שגמרו את החופה, העשיר הגיע לאולם,
כבר הגיעה השקיעה, כן, הוא עושה חיימותם, יש לו זמן, אז הוא הגיע לעולם ככה איזה כמה זמן לפני החופה, הוא מסתכל, אין כיסא קלה, מתקשר לזה שהוא הזמין את הכיסא קלה, אדוני, איפה, מה, אתה עושה צחוק, הזמנו, איפה, מה לא, הרכבתי, עשיתי את הכל, מה אתה מדבר? אבל לא נשמע, אין שום דבר, איפה עשית? הוא מספר, הוא יסתי בעולם התחתון, טוב, הלך לפרק את זה, הולך ורואה שחביבי כבר הקלה נהנתה מזה, והקומה השתבח שמו לעד, אז קדוש ברוך הוא סידר לה משמיים שתרוויח את זה. רבותיו, הוא לא ידע שבזכות התפילה שהתפעלה, לכן הקדוש ברוך הוא סידר לה ככה. האדם שמתפעל באמת מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא נותן לו הכל. סיפרו את זה לרבי למלך בידרמן, סיפור שקרה בבית שמש, כמדומה לי שנה שעברה בקף סיוון. בקיצור, אמרתי שנראה לי שזה קרה שנה שעברה בקף סיוון, אם אני לא טועה. סיפור טרי. בכל אופן, סיפרו את זה לרבי למלך בידרמן, הסיפור הזה, אמר, אם הייתה מתפלט לזכות לדירה שחד דרים, גם הייתה מקבלת. אתה רואה שהתפעלה בלב שלם, קיבלה כיסא קלה של איזה קל עוד כמה אלפי שקלים זה עולה, ואדם שמתפעל באמת בעומק הלב, הקדוש ברוך הוא נותן לו הכל. תראו מה זה, כל דבר שאדם עושה, ישתבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא, עילת העילות וסיבת הסיבות, איך יביא לך, מה יביא לך, אל תדאג. אתה תפתח בו, תתפלא אליו, והכל יסתדר. וזה יסוד גדול, שגם מרומז בפרשה, כתוב הפסוק, שלח לך אנשים ועטור יותר את זקנן. זה מרמז לכל דבר ודבר שהאדם עושה, צריך לבדוק, לחקור, לדרוש אותו, כן? לא להגיד, שמה, אני עושה עסקה עכשיו, יאללה, השם יעזור. אין דבר כדוני. אומר ספר חובות הלבבות, זה רבנו בחיי כתב אותו. הוא מביא שם בשער הביטחון, פרק ג', אומר הרב, תדע לך שהקדוש ברוך הוא הטביע שיהיה טבע בעולם, שהעולם ינהג על פי הטבע, ולכן מחובתך, וזה לא חוסר בהשתדלות, מחובתך לנהוג בדברים גשמיים כדי לזכות למה שאתה חפץ. כך אומר הרב, צריך האדם לנהוג בדברים גשמיים, כלומר, אם זה עבודה או דבר אחר, כדי שכמובן כל אחד לפי העניין, לא אומר עכשיו משהו כוללני, אבל זה העיקרון. אדם יישב רגל לרגל, יגיד, הקדוש ברוך הוא ישלח לי פרנסה, זה לא ילך ככה. אם אתה לא תתחיל משהו, תעשה משהו, ומזה הקדוש ברוך הוא ייתן לך את ההצלחה, את הברכה ואת הישועה. אבל חייב האדם לעשות השתדלות בכל דבר ודבר. בכל דבר ודבר. אם אדם כמובן מתפרנס מהכולל, או אשתו עובד, וכן על זה הדרך, אז אני לא אמרתי שיעבוד, אני אומר את העיקרון. ברגע שהאדם עושה למען פרנסתו, עושה את ההתחלה, הקדוש ברוך הוא כבר ימשיך אותו. אבל לא יישב רגל על רגל ויגיד, שמע, השם יעזור. חייב האדם לנקוט בהשתדלות. זה חלק מחובת הביטחון של הקדוש ברוך הוא, שציוות האדם, תבטח בי, אבל כיוון שאני מנהיג את העולם על פי הטבע, תעשה מה שאפשר על פי הטבע להתנהג, ואני כבר יעזור לך הלאה. כמו שכתוב, פתחו לי פתח כפתחו של מחט. תתחיל משהו, אני אעזור לך. אבל אם לא תפתח פתח כפתחו של מחט, הקדוש ברוך הוא לא יפתח לך פתח כפתחו של אולם. חייב האדם להתחיל ולנקוט באמצעים גשמיים, ואז הקדוש ברוך הוא בעזרה השם יפתח לו שערי רחמים. ולכן כך אומר ספר שער הביטחון, צריך האדם להתחיל משהו בעבודת השם. זה הפסוק אומר, שלח לך אנשים ועטור יותר ארץ, כי עכשיו אתה רוצה לקנות איזה ארץ, לקנות איזה שטח, איזה משהו. שלח לך אנשים, תבדוק, תחקור, אבל תדע לך משהו אחד. ומה הארץ, איך אתה שומע הפסוק? הוא ריתם את הארץ, מה? זה הפסוק אומר. הוא ריתם את הארץ, מה? רוצה לבדוק מה בדיוק זה? תזכור משהו אחד, אבל היא ראשי תיבות, אם ירצה השם. כשאתה רוצה לעשות עניינים ארציים, ענייני העולם הזה, נכון, אחרי ששלחת אנשים, בדקת, חקרת, עשת כל מה שצריך על פי השתדלות, אבל אל תשכח משהו אחד. היא ראשי תיבות, אם ירצה השם, כל דבר לתלות את ההצלחה בקדוש ברוך הוא. אני רוצה על זה להתעכב, בזמן שנשאר לנו לשיעור, יסוד גדול לחיים רבותיי, כל דבר להגיד אם ירצה השם. כך כותב מפורש, אשלה הקדוש, אשלה אבי אברהם ישעיה הורוויץ, חיבר ספר שני לוחות הברית, הוא חי לפני 392 שנה. יום אחד פגשתי איזה אחד, אמר לי, המשפחה שלי הורוויץ. אמרתי לו, אתה קשור לאשלה? אמר לי, כן, אני מצאצאי אשלה. יש לו שולשלת של אשלה 392 שנה. אשלה בדיוק לפני 400 שנה בא לירושלים, שנת שפ"ב. אנחנו עכשיו תשפ"ב, הוא בשנת שפ"ב בא לירושלים, חי פה 8 שנים ולאחר מכן נפטר בשנת שצ"ק. שצ"ק הוא נפטר לפני 392 שנה. והוא חיבר ספרים נפלאים שנקראים שני לוחות הברית, מלא מוסרי השכל. בשתי מקומות הוא כותב בספריו על העניין הזה של אם ירצה השם. אני רוצה להקריא לכם את הדברים מתוקים מדבש ונופת סופים. כתוב הפסוק פשט בעלותיך, על פי השם יישאו בני ישראל, על פי השם יחנו. אחרי כתוב על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו, על פי השם, על פי השם. מה זה כל הזה? אומר הרב, יש רמז מוסר בכאן, על כל פעולה. תקשיבו טוב למילים, על כל פעולה.
או תנועה שהאדם עושה, יאמר אם ירצה השם, או בעזרת השם. לכן אנחנו עושים בדף, אדם רוצה לכתוב איזה מכתב, כותב למעלה, בסד. מה זה בסד? בסיעתא דשמיא. הכוונה היא, בעזרתו יתברך, בעזרת מי שיושב שמיים, שזה הקדוש ברוך הוא, או שכאלה כותבים בית ה', בעזרת השם. לא משנה מה לכתוב, יש כאלה עושים עזרים עם השם, משה תיבות, עין מם יוד. לכן על זה הדרך, העיקר, כשאתה מתחיל משהו, תפתח בקדוש ברוך הוא, איך כתוב? בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומרים בראשית, בתחילת כל דבר, תזכור, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית ראשי תיבות, ברכה רוצה, אתה רוצה שיהיה לך ברכה, אז אמור שברצונו יתברך תפעל. זה ראשי תיבות בראשית. בראשית, המילה בראשית עצמה. בית רש זה ברכה רוצה, אתה רוצה שיהיה לך ברכה, א' שין יוטף, א' זה אמור שברצונו יתברך תפעל, תעשה. לכן ברגע שהאדם יגיד שהכל ממנו יתברך, אני ברצונו עושה, יהיה לך ברכה והצלחה, ותקשיבו טוב רבותי, דברים מפליאים על הדבר הזה, פלא פלאים. אז אומר השלה הקדוש, שעל כל דבר, על כל פעולה או תנועה שהאדם עושה, יאמר אם ירצה השם או בעזרת השם. יש דרך אגב, יש השם חושבים, אומרים בלי נדר, בעזרת השם, יש סלנג שאומרים כל דבר, בעזרת השם בלי נדר אני אעשה כך וכך. צריך לדעת, זה לא קשור אחד לשני. פעם אמרתי לזה מישהו, תגיד בלי נדר, אמרתי בעזרת השם, זה לא קשור אחד לשני. מה שאומרים בעזרת השם, זה בגלל מה שהשלה פה כותב, כל דבר לתלות את הביטחון בקדוש ברוך הוא. מה שאומרים בלי נדר, זה בגלל מה שכתוב בספר, קיצור שולחן אור גרנץ, ודושם הוא מביא, שכתוב בגמרא מסכת נדרים דף ח עמוד א, אדם שאמר דבר מצווה אעשה, שם הגמרא מדברת, אחד שאומר, אשכים בבוקר ואשנה פרק פלוני, אני אקום בבוקר, ילמד איזה משהו. אומרת הגמרא, נדר גדול, יפה מאוד, נדר גדול נדר אלוקי ישראל. כלומר, אתה אמרת לה, לא אמרתי בנדר, אמרתי אני אקום מלמד, כן. דבר מצווה אפילו בלי להגיד נדר, זה נחשב כמו נדר. ולכן צריך להיזהר מאוד, אומר הרב, לכן על כל דבר, אפילו על דברי חולין, תגיד בי נדר, כי מלא פעמים, אתה אומר דוגמה, אומר לאבא שלך, אבא, אני אבוא לבקר אותך מחר. זה מצוות כיבוד הורים, אתה חייב לעשות את זה. שלא יהיה לך בעיה של נדרים, לכן על כל דבר תגיד בלי נדר. גם על דברי חולין, כי מלא פעמים, אם תתרגל על דברי חולין להגיד בלי נדר, לא תיכשל בדברי מצווה. אז זה לא קשור לך השני. בעזרת השם, בלי נדר, שני דברים שונים, שתיהם מצרכים ושתיהם כדאי לאדם לומר אותם. אני חוזר לדברי השלה הקדוש. על כל פעולה או תנועה שהאדם עושה, יאמר אם ירצה השם או בעזרת השם. למשל, בלכתו בדרך יאמר, הנני נוסע בעזרת השם יתברך. ובדעתי לחנות במקום פלוני בעזרתו יתברך אם ירצה. וכשבא למקום החנייה, אז יחזור ויתן שבח ויאמר, הנה בעזרת השם יתברך, באתי הנה. ובדעתי ליסה לזמן פלוני בעזרתו יתברך אם ירצה. נמצא שם שמיים שגור בפיו בשעה שעולה מחשבתו ובשעת מעשה ככה בכל פעולותיו. זה מה שהוא כותב על פרשת בעלותיך בדברי מוסר שלו אחרי הפרשה. בספרו השלה יש לו שער האותיות זה נקרא באות א' הוא כותב ככה. בכלל דבקות האמונה, זה נמצא באות מ"ו מי שרוצה לראות. בכלל דבקות האמונה, זה חלק מדבקות האמונה בקדוש ברוך הוא, חלק מציווי, יש לנו מצווה בתורה להאמין בהשם. אומר הרב, בכלל דבקות האמונה שיאמר על כל פעולה שרוצה לעשות, אפילו לזמן קרוב, יאמר אעשה זאת אם ירצה השם, הן שיהיה דבר גדול או דבר קטן, וסימנך, הצעת השם היא תקום, היא ראשי תיבות אם ירצה השם, ואז תקום. אז אומר כאן הרב, וכן אם ירצה לעשות איזה מעשה ומתן, כגון לקנות או למכור איזה סחורה, יאמר אני בוטח בהשם, ומקווה בזו הסיבה ישלח לי השם יתברך מזונותיי וצורכיי, כי יעשה השם ערובות בשמיים להוריד לו שק מלא מעות, רק השם יתברך מזמין ברצונו הטוב על ידי הטבע, כמו שאמרו רבותינו, יברכה השם אלוקיך וכו' וכו'. ואז הוא כותב הרב, שברגע שהאדם ככה יעשה, אז הקדוש ברוך הוא באמת ייתן לו את ההצלחה. טוב, מי שרוצה הוא מעריך שם בדבר הזה. וכך כותב ספר מגיד משרים של רבי יוסף קארו, מה שהמלאך אמר לו, הוא אמר לו שחנוך, חנוך, כתוב בסוג בתעלה, חנוך את האלוקים. הוא אומר לו, חנוך היה הושקפה. מה זה הושקפה? היה סנדלר. ובכל זימנה דמעיל מחת בסנדלה, כל פעם שהיה מכניס את המחת בסנדל, אבא משבח לקוד שבריחו. היה משבח קודש ברוך הוא, היום מצאתי במדרש, המדרש כותב, מדרש תנחומה. לא, לא צריך, זה לא שם השם, אומר אם ירצה השם, כמו שאתה אומר, מודה אני לפניך בבוקר, אפילו בלי נטיית ידיים. אין בזה בעיה. המדרש כותב, מדרש רבה, בראשית רבה, ממחת זין. אמר רבי חנינה, על כל קילוס וקילוס, שמשבחין ישראל הקדוש ברוך הוא, משרה שכינתו עליהם. תראו כמה אדם זוכה, ברגע שמשבח את הקדוש ברוך הוא. וזה מה שכתוב,
במדרש תנחומה כתוב הפסוק וירא אדוניו כי השם איתו וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. דיברנו על זה פה לפני 5 שנים בחנוכה, אמרנו המדרש שואל, מדרש תנחומה עוד חטא, המדרש שואל מה פירוש וירא אדוניו כי השם איתו. מדובר שם על פוטיפר שראה את יוסף הצדיק, כשהקדוש ברוך הוא נמצא עם יוסף הצדיק, וירא אדוניו, האדון של יוסף זה היה פוטיפר, ראה אצל יוסף כי השם איתו. איך הוא ראה שהשם איתו? אומר המדרש וכי שייך לומר שהגוי הזה ראה שקדוש ברוך הוא איתו, אלא מה הפשט של הפסוק הזה? אומר המדרש, הכוונה היא שלא היה שמו של הקדוש ברוך הוא זז מפיו של יוסף הצדיק. כל הזמן היה מדבר קדוש ברוך הוא, מה הוא היה אומר? היה אומר ריבונו של עולם, אתה הוא ביטחוני, אתה הוא פטרוני, אתה הפטרון, אתה האדון שלי, יהי רצון לפניך, שימצא חן בעיניך ובעיני פוטיפר עבדיך. וככה כל הזמן היה לו הצדולה מאוד. אומר המדרש, זה הפירוש, וירא אדוניו כי השם איתו, הוא ראה. עשו לו ניסים ונפלאות גדולים. המדרש שם מתאר את הניסים שקרה לו, וזה הפסוק אומר, וירא אדוניו כי השם הוא עושה וכל, כי השם איתו וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, בזכות שהיה השם שמיים שגור בפי, בזכות שכל דבר תלה את הביטחון בקדוש ברוך הוא, זכה יוסף הצדיק. וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. אומר המדרש, מה זה נקרא מצליח בידו? ניסים ונפלאות קרו לו. מה הניסים? אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים. מה הניסים? אומר המדרש ככה, כאשר פוטיפר ביקש מיוסף הצדיק תביא לי דוגמה יין, הלך יוסף להביא לו יין, אומר לו יין? לא, אני צריך משהו רציני, תביא לי קונדיטון, זה יין מעורבב עם דבש ופלפלים. אומר המדרש היה נס והיה נהפך מה שהוא הביא לקונדיטון, ופעם אחרת ביקש ממנו פלסטינטון, סוג אחר, נהפך לפלסטינטון, וכן על זה הדרך. ופלא פלאים, ראה פוטיפר, איך שהקדוש ברוך הוא נמצא עם יוסף, כי הנה, אני כל שנייה משנה לו מה שאני אומר, ונעשה נס. למה? בזכות שתעלה את הביטחון בקדוש ברוך הוא. סיפרה לי אישה אחת, שאת התפילה הזאת, שהיא רוצה איזה ישוע, היא מתפללת. היא אומרת, ריבונו של עולם, מי רצון לפניך? שימצא חן בעיניך ובעיני פלוני אלמוני. אומרת, אתה לא מאמין, איזה ניסים ונפלאות קוראים לי. ברגע שהאדם שם את הביטחון בקדוש ברוך הוא, אומר, אם ירצה השם, נותן את הביטחון בהשם, אז הקדוש ברוך הוא עזרם ומגינם הוא. כמובן, אנחנו נראה בהמשך את הכללים בדבר הזה, אבל זה העיקרון, שכאשר האדם שם את הביטחון בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. החידה מביא סיפור בקיצור נמרץ, החידה של ספר חדרי בטן, עמוד נון, מביא סיפור בקיצור נמרץ על אחד שאמר אם ירצה השם והיה לו הצלחה גדולה. מה הסיפור? מה כל התוכן הסיפור? אז בספר אוצר פלאות התורה, שם הוא מביא בעמוד שין מ"א, פרשת בעלותיך, את כל הסיפור בשם ספר הזכירה. זה ספר קדמון שחי לפני 300 שנה. העתקתי את כל המילים שלו מילה במילה, כי אמרתי להקריא את זה בפניכם. זה סיפור אולי קצת ידוע לחלק מהאנשים, אבל בגלל ששומעים את הדברים בפנים, אז הרבה דברים, מלא פעמים מסיפורים, שבמשך הדברים, איך שנקרא, מוסיפים, מורידים, מחסרים. שמעו את הסיפור מתחילתו ועד סופו, וייתן לכם דלק לכל החיים כולם. אומר ספר הזכירה, אני רוצה לקרוא לכם את הדברים פלא פלאים, העתקתי מילה במילה. מעשה באדם אחד עשיר, והיו לו קרקעות הרבה, ולא היה לו שברים לחרוש. היה לו קרקעות יש לו, אבל שברים לחרוש אין לו. מה יעשה? מה עשה? נטל האיש כיס עם מעות בידו, והלך לעיר אחרת לקנות שברים ופרות, ובדרך פגע בו אליהו הנביא, ושאל לו, רבותי, יש סיפורים שמישהו כתב אותם שלשום אתמול, יש סיפור שנכתב לפני 300 שנה, אז מקובל עלינו מה שהוא אומר שהדברים אמיתיים לעמידה של תורה, והוא כותב ככה, פגע בו אליהו הנביא, שאל אותו, להיכן אתה הולך? אמר לו, לשוק זה, לקנות פרות ושברים. מה אני הולך? לקנות שברים, לקנות פרות. אמר לו, אמור אם ירצה השם, תגיד אני הולך, תגיד אם ירצה השם אני הולך לקנות שברים. או תגיד, הולך לקנות שברים אם ירצה השם. ככה תגיד, תזכיר שם שמיים, מה אתה בטוח בעצמך? אמר לו, אין לו מכילה, אם יגזור או לא יגזור, הרי הכסף בידי, מה אתה מדבר, תגיד לי? הנה הכסף פה, מה יכול להיות? הנה הכסף, מה, איזה דברים יכולים לקרות? אני קורא לכם את המילים שלו. אמר לו, אם יגזור, אם לא, הרי המעות בחיקי. אמר לו, לאו בהצלחה יהיה. לא תצליח. הלך לאותו מקום, וניטל ממנו את כיסו. הוא מסתכל, איפה הכסף? נעלם לו הכסף. לא מצא את המעות. חזר לביתו בפחי נפש. שוב הלך לביתו, נטל מעות אחרים, והלך למקום אחר שלא יפגע בו אליהו. אמר, בפשרה, איזה אחד שיגע את השכל, לא ילך עכשיו לשם. הלך למקום אחר. ועוד הפעם פגע בו אליהו הנביא. נדמה לו כזקן. הפעם אליהו הנביא נראה לו כמו זקן. הוא כבר לא יודע, הוא לא יודע שזה אליהו הנביא.
אמר לו, להיכן תלך? שאל אותו הזקן, תגיד, איפה אתה הולך? אמר לו, לשוק זה, לשוק זה לקנות שברים. אמר לו, אמור אם ירצה השם. וישיב לו עוד הפעם, מה אם ירצה השם? יגזור או לא יגזור? הכסף פה, אדוני, הוא לא למד לקח בפעם שעברה. לפעמים אנשים לא לומדים לקח מפעם אחת, לצערנו הרב. וכשבא בדרך, נתן לו אליהו שינה. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא נתן לו שינה, אליהו הנביא נתן לו שינה, ככה הרדים, עשה לו איזה הרדמה, הוא נרדם, ונטל לכיס ממנו, לקח לו אליהו הנביא את הכיס, את הכסף. וכשהקיץ משנתו, איפה הכסף? נעלם, לא מצא את המעות. חזר לביתו פעם שלישית, נטל מעות אחרים בידו, והלך לשוק. ועוד הפעם פגע בו אליהו. אמר לו, להיכן תלך? אמר לו, לשוק זה, לקנות שברים אם ירצה השם. אמר לו, עכשיו, לך לשלום ולהצלחה. מיד, מה עשה אליהו הנביא? שם לו את הכסף בחזרה בתוך הכיס. הוא לא ידע את כל הסיפור הזה. מיד החזיר לו אליהו הנביא את כל המעות, אף הכסף הראשון, והכניסם לכיסו, והוא לא ידע מאומה, וקנה שברים במאה דינרים, וכשפתח הכיס, מצא שם גם מעות הראשונים, וקנה שם שברים ופרות, הרבה שברים, כי יש לו הרבה כסף, ואחר כך מכר את זה למלך, ואלף דינרי זהב, והרוויח הרבה. אומר ספר הזכירה בסיום, לכן ייזהר כל אחד לומר, כל פעם אם ירצה השם, ועל ידי זה יצליח. שמעתם? זה המילים שלו. על ידי זה יצליח. תתלה את הביטחון בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא, אמרתי לכם, בראשית ראשי תיבות. ברכה רוצה, אמור שברצונו יתברך, תפעל. ברצונו, שברצונו יתברך, תעשה. על ידי זה אין לך ברכה, כמו שהוא כותב, ועל ידי זה יצליח. ולכן, הפרשה גם כותבת, היש בר עץ עם מים, אומרים על דרך הדרש, היש בה, בר שתיבות בעזרת השם. מי שכל דבר יש בו בעזרת השם, כל דבר אומר בעזרת השם, בעזרת השם, הוא נקרא עץ. עץ, אומר רשי, זה האדם כשר. הרי מה פירוש היש בה עץ עם מים? האם יש בה אדם כשר שיכול להגן עליכם כמו עץ שמגן על האדם מהשמש? גם פה אותו דבר. היש בה, בר, מי שיש בו את המילים בעזרת השם, כל דבר שמשמם שגור בפיו, סימן שהוא עץ, כלומר שהוא אדם כשר, זה האדם שעובד הקדוש ברוך הוא. חלק, כמו שאומר, השלה הקדוש שחקרתי לכם, בכלל דבקות האמונה, שיאמר על כל פעולה שרוצה לעשות, אם ירצה השם, והוא מדגיש, אפילו לזמן קרוב. עוד דקה אני הולך לעשות את זה. תגיד, אם ירצה השם, אני כך וכך. תדגיש שההצלחה היא על ידי בורא העולם. סיפר יהודי אחד, שהם באו לכיוון ירושלים. ואז בנסיעה, הילד שאל את אבא, אבא, עוד כמה זמן מגיעים? אמר לו, הנה, אנחנו כבר מגיעים, כבר מגיעים. הוא אמר, לא אמרתי בעזרת השם, זה הציק לב, אמרתי, יאללה, מה יכול להיות? הוא אמר, לא עבר כמה שניות, השם ישמעו ועשו תאונה, וכל המשפחה שלה היו עם כיסא גלגלים כמה שנים, השם ישמעו, עד שברוך השם יצאו מזה. הוא אמר, תראה מה זה, כמה צריך האדם לשים לב, לתלות כל דבר את הביטחון בקדוש ברוך, להגיד אם ירצה השם, וכן על זה, צריך האדם לדעת שכל דבר ש... אז תדע לך שגם על זה הקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לרעיו, וצריך לדעת שכל דבר ודבר, אמרתי כבר כמה פעמים, כל מצווה שאדם עושה, כל דבר, אם זה בכלל האמונה, אז גם על זה הקדוש ברוך הוא ישלם. יש לנו מצווה, אחת מהמצוות התדירות של האדם, זה להאמין בקדוש ברוך הוא. זה יגרום לך לתת את ה... איך שנקרא, לשים ביטחונך בקדוש ברוך הוא. עד כדי כך, יש גמרה, שתי גמרות במסכת שבת, אחד דף קוף כף א' עמוד א', אחד דף קוף נון עמוד ב', שתי גמרות, אותו יסוד בשתי הגמרות. הגמרה מספרת במסכת שבת, דף קוף נון עמוד ב', הגמרא מספרת שמה מעשה בחסיד אחד. מי זה חסיד? כותב רשי, מסכת שבת, דף קוף, כף זין עמוד ב', אומר רשי, סתם שכתוב חסיד, הכוונה היא או רבי יהודה בן בבא, או רבי יהודה בר בילאי, יפה מאוד. אז מעשה בחסיד אחד, שהיה לו שדה, פרצה בשדה שלו, משבת, הוא מסתכל, וואי, נהיה פה פרצה, פרצה בשדה. חשב עליה לגודרה, הכוונה היא, מסביר ירושלמי, ככה מביאים שם המפרשים גם, שהכוונה היא, הוא חשב במוצאי שבת לגדור את אותו שדה שנהיה בפרצה. ופתאום נזכר מיד ששבת היום, וישר העביר את המחשבה למשהו אחר. הוא בא את הגמרא עם מוצאי שבת, אמר לו, לא רוצה לגדור את זה. לא גדר את זה, שיר את זה ככה. ונעשה לו נס וגדר לו צלף. צלף, זה אומר... לא. זה מה שאריזה אומר, זה משהו אחר. צלף אומר שם הרשי, שזה גם, הגמרא מביאה שם, זה גם פרנסת בני ביתו, כי זה גם אוכל, שם הרשי מבאר, וגם זה עץ קוצני שלא יוכלו להיכנס לו. לשדה. אז הרוויח גם גדר בחינם וגם אוכל, פרנסת ביתו, אחרי גמר אומרת פרנסתו ופרנסת אנשי ביתו. עד הרוויח כפל כפליים. רבותיי, אומר שם מה עכשיו במקום, פלא פלאים. הרי כתוב, דיבור אסור, הרהור מותר. מותר לאדם להרהר בעסקיו.
הרהור מותר, כל הבעי לדבר. אז למה, מה הסיפור פה? מה הפשט בזה? אומר המהרש"א, הוא החמיר על עצמו. שימו למרותי, תראו איזה חומרה הוא עשה. לא רק שהרהור מותר, הוא גם הרהר בלי כוונה, כגמרא כותבת, ונזכר ששבת. פתאום שם לב, אוי, שבת היום. הכל היה בלי כוונה פה. גם שוגג, גם הרהר שהרהור מותר. לא משנה, הוא החמיר, הוא רצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמה שיותר להיות בשבת, שבת וינפש, שבת שבתון יילחם. הורים על דרך הדרש, אתה רוצה לזכות לשבת שבתון בחיים שלך, להנגיש ככה כל הזמן שנת חופשה, שנת עונג, מה תעשה? היא לכם, היא ראשי תיבות, אם ירצה השם, כל דבר שיהיה, אם ירצה השם לכם, שכל דבר תגיד, תתלה את הביטחון לקדוש ברוך הוא, והתענג על השם, כמו שכתוב בפסוק, בטח בה השם, גוא השם דרכך והוא יכלכלך, יש עוד פסוק בתהילים, פרק ל"ז, פתח עליו, יש עוד פסוק שם, כתוב שם הפסוק אומר, והתענג על השם, יש שם הפסוק, תראו, בפרק ל"ז בתהילים, ברגע שהאדם שם את הביטחון בקדוש ברוך הוא, הוא יכול, איך שנקרא, להתענג על הקדוש ברוך הוא, להרגיש שנת שבת שבתון, ממש ככה, ברגע שיעשה היא לכם, היא ראשי תיבות אם ירצה השם. בכל אופן לענייננו, תראו את החסיד הזה, עשה למען הקדוש ברוך הוא גם בדבר שאין לו, איך שנקרא, מקור בהלכה, יכל להקל בזה. עם כל זה, עשה למען הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שילם לו שכר טוב. אז מה תגיד, שמה, הוא היה חסיד, לכן עלו את הזכות הזה? אתן לכם גמרא, מסכת שבת, דף קוף כף א' שהזכרתי מקודם. עכשיו הגמרא מספרת על יוסף בן סימאי, זה אחד שעבד אצל המלך. היה אחד מעובדי המלך, שפעם אחת בשבת נשרף לו הבית, כיוון שהוא קשור למלוכה, אז כל הערבים, כל הגויים של המלך, באו לכבות את השריפה. הוא לא אמר להם לכבות, הם מעצמם עשו. אומרת הגמרא, אמר להם, לא, תלכו, לא רוצה שתחבו לי את זה. לא רוצה, מה שקודם הוא גזר, זה מה שיהיה. אומרת הגמרא, חיים אמרו לו שמעיקר הדין הם יכולים לכבות לך. אבל עם כל זה הוא החמיר על עצמו. הוא לא רצה. למה? אומר המהרש"א גם שם, הוא החמיר על עצמו כי הוא לא רצה שיחשבו, אולי קראתי להם, אולי זה, יש כאלה די, ידברו, יגידו שאני קראתי להם. ואם אני קראתי להם זה אסור, אסור לאדם לקרוא לגוי, אלא אם כן יש פיקוח נפש. אבל שם שלא היה פיקוח נפש, היה אסור לו. אפילו שרואה שכל ממונו נאבד, זה לא משנה. האמירה לגוי זה שבות, ואסור בשום פנים ואופן. בכל אופן, ענייננו, אומרת הגמרא, נעשה לו נס, וירדו גשמים וחיבו לו את כל השריפה. הכל הקדוש ברוך הוא סידר לו את כל העניינים. חיבו לו את כל השריפה. אז תראה מה זה. אדם, סתם בן אדם, עשה למען הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שילם לו שכר טוב. כל דבר שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, ברוך המשלם, יש איזה המון סיפורים, ויכלה הזמן למה לא יכלו. לענייננו, אמרתי, רבותיי, לענייננו, ברגע שהאדם יתלה את הביטחון בקדוש ברוך הוא, אם ירצה השם, כמו שאומר ספר הסחירה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את ההצלחה. היה איזה אחד, כתוב בפסוק, עוצם עיניו מרעות ברע, מלך ביופיו תחזינה עיניך. היה איזה אחד הלך ברחוב, לא, סליחה, הוא ישב באוטובוס, והיה איזה אישה לא צנועה לפניו. בקיצור ולעניין, כבש את עיניו למען הקדוש ברוך הוא. ואמר, תוך כדי, אמר ריבונו של עולם, נתגבר על יצר הרע, בבקשה, תשלח שידוך הגון לאחו, הוא סיפר על אחותו, הייתה מבוגרת כבר, ביקש שזיווג הגון לאותה אישה, ברוך השם, לא עבר כמה ימים, ואותה בחורה, אותה אחות שלו, אותה אחות, התארסה ברוך השם עם בחור נעלה, בקיצור, והיה להם שידוך טוב, פלא פלאים. הוא אומר, תראה, מה אדם שעושה למען הקדוש ברוך הוא, אפילו רק עוצם את העיניים מהירות איזה דבר ערווה, וכן על זה הדרך. תראו, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, מלך ביופיו תחזינה עיניך, זוכה להשרת השכינה, זוכה שהקדוש ברוך הוא, כתוב שם, לראות בנועם השם ולבקר בהיכלו. עד כדי כך, ולכן צריך לדעת רבותיי, כל דבר קטן, תגיד אם ירצה השם, בעזרת השם, פתח את הביטחון בקדוש ברוך הוא, כמובן, יש אנשים אומרים, אם ירצה השם, בעזרת השם, אבל הם לא מספיק עובדים לקדוש ברוך הוא. אם אתה בוטח בקדוש ברוך הוא, אומר ספר חובות הלבבות, פ' ג' ואות ה', אומר המעלה החמישית, סליחה, המעלה הרביעית, המעלה הרביעית, פ' ג', שער הביטחון, פ' ג', המעלה הרביעית. הוא אומר, אחד מחלקי הביטחון שאדם בוטח בקדוש ברוך הוא, זה לא רק להגיד אם ירצה השם, בעזרת השם, נכון, זה דבר גדול מאוד, אמרתי, לאט לאט, אדם מתקדם, אבל צריך לדעת שעיקר הביטחון זה גם שאתה גם מקיים את כל מה שמצווה אותך. להבדיל, הוא אומר, למשל, למה הדבר דומה? אדם שאומר לחבר שלו, תעשה לי איזו טובה מסוימת. ואותו אחד לא שומע בקולו. אתה מבקש משהו שעושה לך טובה, הוא רוצה לעזור לך, אבל אתה לא שומע למה שהוא מבקש ממך. כשהוא מבקש ממך משהו, אתה לא מסמפת אותו איך שנקרא. כי ויכול להיות שקושבחו גם אותו דבר. אתה אומר, אם ירצה השם, אז הקושבחו בעזרה השם, נגיד, תראה, הוא שומע לי, הוא מאמין בי, הוא אומר, אם ירצה השם, הוא מבין שהכל ממני. נו, והוא גם עושה את כמו שאני מצווה אותו. אז עד רבה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כהנה וכהנה. יש שיעור שלם שצריך להיות בהזדמנות לדבר עליו, בלי נדר, השם יזכה אותנו.
קצת על אמונת השם. יש הרבה אנשים שסותרים את החיים שלהם מיני ובה. מצד אחד, אומרים לך, אם ירצה השם, בוטח בהשם, עושה ברית מילה, עושה כל מיני מצוות, שומר כיפור, אבל מצד שני, שבת לא שומע, וכן על זה הדרך. מצד, אם אתה מאמין שיש אלוקים, אז למה אתה לא שומע לו בכל הדברים שהוא מצווה אותך? אם אתה לא מאמין שיש אלוקים, אז למה חלק כן וחלק לא? מה הולך? אם אין אלוקים, אם אין דין ואין דיין, תעשה מה שאתה רוצה, מה הולך איתך? היום ראיתי איזה אישה, השם ישמור, ממש פרוצה לגמרי. קיצור ולעניין, ראיתי, נכון, שמעתי, היא מספרת לבעלה, לא יודע מי זה, סיפרה לו שהיא ראתה איזה גנב אחד, ומאוד כאב לה שהוא גונב, ככה היה איזה אופניים, לא יודע מה, הוא גנב את זה בשעת נפש, מאוד כאב לה. אמרתי לעצמי, עד כמה שאת חושבת שאסור לגנוב, למה נראה לך שמותר להתלבש איך שאת מתלבשת? וכן על זה הדרך, אם אדם חושב, אם אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא, וכן אתה עושה מה שבא לך, אז גם מותר לגנוב, מה ההבדל? אם אין דין ואין דיין, אז הכל מותר. עבור זוהר סיפר שהוא חזר בתשובה, אני ממש מסיים. הוא סיפר שהוא הלך פעם אחת עם אשתו, והוא אמר, איזה אירוע, לקחתי שם איזה ספל יפה, היה, לקחתי את זה איתי ביחד. אשתו אומרת לו, מה זה הדבר, אתה לוקח את הספל הזה? אמר לה, מה בא לקחת? מה, אסור לגנוב? כן, מותר, למה לא? מי אמר שאסור לגנוב? אם את מאמינה שיש השם שומר שאסור לגנוב, אוקיי, אז בוא נעבוד את הקדוש ברוך הוא עד הסוף. איזה מין דבר זה, חלק כן, חלק לא. אם יש אלוקים, אז צריך לעשות את כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה. אם אין, אז אין שום דבר, אז גם מותר לגנוב. וככה לאט לאט הכניס בת האמונה וחזרו בתשובה ביחד. השם יזכה אותנו לעבוד אותו באמת ובלבב שלם. אבל צריך לדעת גם אחד שדע כל זה, לפחות מה שאפשר, כמה שיותר, כל מצווה, עולם ומלואו. ברוך אדוני לעולם. לפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. יתגדל ויתקדש וירבה. אמן.